היי, אני ברק, אני הראש צוות תוכנה של קבוצת הרובוטיקה גלקסיה על שם דודי זוהר. גלקסיה היא קבוצת רובוטיקה שמתחרה בתחרויות FRC של ארגון FIRST, ובקורס הזה אנחנו נלמד איך לבנות ולתכנת בבלוקים לגו של EV3. הסרטון הזה הוא סרטון הקדמה, אנחנו נלמד בו איך לבנות את הרובוט הבסיסי, ובסרטונים הבאים נלמד איך להוסיף לרובוט חיישנים ואיך לתכנת אותו. אז בלי לבזבז יותר מדי זמן, בואו נתחיל לבנות את הרובוט. אוקיי, אז עכשיו נתחיל בלבנות את הרובוט. נתחיל מלבנות את המנועים שלו. חשוב פה לשים לב לכיוון, שלא מתבלבלים בכיוון, ולחבר הכל כמו שצריך. זה אמור לראות ככה בסוף. נעזוב את זה רגע בצד ונעבור הלאה. לשים לב לכיוון, שלא מתבלבלים בכיוון. עכשיו ניקח את החלק הזה ונחבר אותו לזה. נעזוב את זה רגע בצד ונעבור הלאה. ככה, בצורה הזאת. סיימנו עם מנוע אחד, עכשיו נעבור למנוע השני. שוב פעם חשוב לשים לב פה לכיוון ולא לבנות הכל הפוך. נחבר אותו לזה. ככה, בצורה הזאת. סיימנו עם מנוע אחד, עכשיו נעבור למנוע השני.
עכשיו שיש לנו את שתיהם, אנחנו נחבר את שתיהם. ועכשיו נבנה את מה שנשאר. אוקיי, עכשיו שיש לנו את שתיהם, אנחנו נחבר את שתיהם. ועכשיו נבנה את מה שנשאר. אנחנו ניקח את הגולה הזאת, אנחנו כבר שמנו את הגולה, אבל יכול להיות שתצטרכו לשים אותה בפנים בעצמכם. ניקח את הגולה הזאת, אנחנו כבר שמנו את הגולה, אבל יכול להיות שתצטרכו לשים אותה בפנים בעצמכם. כמו שאתם רואים, אנחנו כבר שמנו את הגולה. אם אין לכם גולה, אז זה השלב לשים אותה. עכשיו ניקח את הגולה ונחבר אותה לרובוט בצורה הזאתי. לא לשכוח להוסיף את 4 פינים בלמעלה. כמו שאתם רואים, אנחנו כבר שמנו את הגולה. אם אין לכם גולה, אז זה השלב לשים אותה. עכשיו ניקח את הגולה ונחבר אותה לרובוט בצורה הזאתי. לא לשכוח להוסיף את 4 פינים בלמעלה. אוקיי, עכשיו ניקח את הבקר שלנו. אם אין לכם סוללות בפנים אז אתם תצטרכו לשים, ולנו כבר יש, ופשוט נחבר אותו לכאן בצורה הזאת. עכשיו ניקח את הבקר שלנו. אם אין לכם סוללות בפנים אז אתם תצטרכו לשים, ולנו כבר יש. אוקיי, עכשיו נחבר את הגלגל. אצלנו אנחנו ספציפית משתמשים בגלגלים שהם טיפה יותר קטנים, זה גם בסדר. בגלל שאנחנו משתמשים בגלגלים טיפה יותר קטנים, אנחנו ספציפית נדלג על לשים את החלק הלבן, אתם יכולים לעשות את זה. עכשיו נחבר את הגלגל. אותו סיפור כמו בצד השני, אתם יכולים להוסיף את החלק הלבן, אנחנו לא נוסיף. אז עכשיו נחבר את החוטים, נחבר אחד לאחד השני כאן, איפה שכתוב D. נעביר אותו מתחת,
בצורה הזאת ונחבר אותו למנוע, ונעשה עכשיו אותו דבר בצד השני, רק כאן. אותו סיפור כמו בצד השני, אתם יכולים להוסיף את החלק הלבן, אנחנו לא נוסיף. אוקיי, אז עכשיו גמרנו, יש לנו את הרובוט הגמור. בהמשך הקורס אנחנו נראה איך להפעיל אותו ולהשתמש בו לכל מיני דברים מגניבים.